קנייה של אבן או חבילה למערכת. לוחצים קליק שמאלי על תפריט מסמכים. לוחצים קליק שמאלי על רשימת מסמכי קנייה. בתחתית המסך מצד ימין לוחצים על כפתור חדש. אם הקנייה מקומית, בוחרים במסמך קנייה. אם יבוא, בוחרים במסמך מסוג Purchase. לאחר מכן לוחצים על כפתור אישור. בוחרים את שם הספק שממנו קונים את הסחורה. רושמים את תאריך הקנייה. בשדה מועד פירעון רושמים את מספר הימים. לחלופין אפשר לרשום גם תאריך. שדה שם החבילה רושמים את שם החבילה שנראה במסך המלאי. רושמים את הצורה. בוחרים צבע ובוחרים ניקיון. רושמים את כמות האבנים, את משקל האבן או החבילה. אם קנינו את האבן במינוס רפפורט, רושמים כאן את אחוז ואת הסימן מינוס, או אם קנינו בכסף, רושמים את הסכום. עוברים לשדה הבא על מנת שהמערכת תחשב את עצמה, יורדים שורה אחת למטה ולוחצים אישור. קיבלנו את מסך ההדפסה, מסמנים את מספר העותקים ולוחצים על אישור.